היום חשבתי קצת על העבר שלי, התבוננתי ושמתי לב שהאנשים שהכאיבו לי בעבר, האנשים שפגעו בי בעבר, הם היו אנשים שנפגעו בעבר שלהם, והם לא יכלו להיות גמישים, הם לא יכלו להתגמש ולהבין את הצד שלי. שמתי לב, חשבתי על ארבע אנשים שפגעו בי בעבר, לא היה להם שום גמישות ושום אפשרות להתגמש. אחת סבלה מהתעללות בילדות שלה. התעללו בה בגלל שהיא הייתה שמנה. השנייה נפגע בילדות שלו, בצעירותו, הוא נפגע מינית. וממילא הוא לא היה גמיש ולא יכל להבין את הצד שלי. הוא אף פעם לא הבין את מה שאני עברתי. הוא אף פעם לא הבין למה הוא צריך אולי לחשוב על הצד שלי, על מה שאני עברתי, כדי שנוכל להבין אחד את השני יותר טוב, שנוכל לעשות שלום ולהבין אחד את השני יותר טוב. השלישית כבר הייתה בשנות ה-60 שלה, והיא עדיין סבלה מהדיכאון של העבר שלה. נזכרתי מהעבר שלה, נזכרתי שהיא אמרה לי שהיא ניסתה לתאבד. היא הייתה הולכת ברחוב, והיא הייתה מעמידה את עצמה מול משאיות, בגלל שהיא ניסתה לתאבד. אני לא יודעת את כל הסיפור שלה, לא זוכרת כל הסיפור שלה, אבל נזכרתי מהעבר שלה, וממילא נזכרתי ממה שהיא עברה. ואז הבנתי למה היא לא יכלה להתגמש, למה לא היה לה שום גמישות כדי להבין אותי, כדי להבין את מה שאני עברתי, כדי להבין את הנסיעה שלי בחיי, כדי להתגמש, כדי שנוכל להבין את אחד את השני ולעשות שלום. לצערי, אני לא תמיד ידעתי את זה, ולא תמיד התמקדתי בנושא הזה. לא תמיד שמתי לב שלא שווה פשוט להתעמק ולהשקיע כדי להבין מישהו אחר שלא מתגמש ומכאיב לנו. למה לא שווה? בלשתו בן אדם עובר משהו. אני לא בא לפה לתרץ לאף אחד את המידות הרעות שלהם. כל אחד בסיפור שלו עם המידות שלו, זה הסיפור שלו. זה נסיעת החיים שלו. לא באתי הנה כדי לתרץ אותו, וכדי אולי להגיד שזכותם להתנהג בצורה לא יפה. לא. לא באתי לעשות את זה. באתי רק לומר ולהוכיח שלפעמים אנחנו נכנסים למצב של דיכאון ולמצב של מצב של התאכזבות. באנגלית אומרים frustration. אנחנו נכנסים ונקלעים למצב של התאכזבות. מישהו פגע בנו. וזה כואב, הם פגעו בנו, והם פגעו, הם נגעו בכל הכפתורים הרכים שלנו, וזה כואב. אנחנו מעדיפים לנקום, כדי להראות להם את הצד שלנו, או לנקום, או סתם לנסות להראות להם את הצד שלנו. אנחנו מנסים להראות להם את הצד שלנו, את הצד של הסיפור שלנו, והם לא מתגמשים. אין סיכוי בעולם שהם יתגמשו. וזה מכאיב לנו. זה נותן לנו להרגיש לא טוב. למה הוא לא יכול להבין את מה שאני עברתי? אני כל הזמן מבינה את מה שהוא עבר. למה הוא לא יבין את מה שאני עברתי? למה שמתי את הכובע שלי? באמצע שאני מדברת פה על הנושא של להבין מישהו אחר, שמתי כובע. למה שמתי כובע? בגלל שאני רוצה להראות לכם
את המציאות שקורה כשאנחנו חושבים. בוא נחשוב קצת, כן? זה רק סמלי, זה לא עוזר לחשוב, כובע לא עוזר לחשוב דווקא. אבל זה סמלי כזה. באתי לסמל עם הכובע הזה, שכדאי לנו לחשוב ולהתעמק במציאות של האחר. במציאות של מה שקורה לנו כשאנחנו מנסים לתת לאחר להבין אותנו, לתת לאחר להבין למה כדאי להתגמש, ולמה כדאי להבין את הצד הנגדי שזה אנחנו, וכשזה לא קורה, זה כואב לנו. למה כדאי להפסיק את הכאב? להפסיק את הכאב דרך זה שאנחנו מביטים על המציאות של האחר, ומבינים למה הם לא יכולים להתגמש. רציתי להמשיך ולדבר על הנושא של ראיית האחר בקטע ששים את אנשים על כיסא גבוה. לצערי הרב בחיי, הייתי שם אנשים על כיסא גבוה. ואני עדיין עושה את זה. כן? למרות שאני מדברת על זה כל כך הרבה, אני עדיין נופלת לפח בעניין הזה לפעמים. אבל שמתי לב שדבר חדש קורה אצלי. כן, לפעמים אני נופלת ואני שמה אנשים על כיסא גבוה, וממילא אני נקלעת למצב לא נעים. אבל שמתי לב שבגלל שהתחלתי לקבל את עצמי, ובגלל שהתחלתי לאהוב את עצמי, ממילא אני כבר לא נכנסת למצב של התאכזבות. זאת אומרת שאפילו כשאני נופלת לפח, שוב שמתי מישהו על כיסא גבוה, ושוב זה נתן להרגיש לא טוב, ושוב עשיתי משהו שנדברתי נגד זה כל הזמן בערוץ שלי פה ביוטיוב, שוב עשיתי את זה, אבל עכשיו כשאני עושה את זה, בגלל שנפלתי, אני מסתכלת לראה את הנפילה שלי מתבנית אחרת. אני רואה את הנפילה שלי מתבנית מהתמקדות, מהתרגשות של אני אוהבת את עצמי, ולפעמים אני נופלת. לפעמים גם ולמרות העובדה שאני מדברת נגד זה כל הזמן, כן, אני עדיין נופלת. וזה בסדר. וזה כמו אחד מהמדרגות על הסולם שלי. שמתי לב שזה עובד בשבילי באחרונה, ואני ממש שמחה שזה התחיל לעבוד בשבילי. אני אוהבת את עצמי. אתם יודעים שאם אתם תגידו לעצמכם, אני אוהבת אותך, אותך, תגידו ללב שלכם, עם שימת הידיים על הלב, תגידו לעצמכם, אני אוהבת אתכם. ויכול להיות שאני לא יודעת איך לאהוב איך לאהוב אותך, אותך. יכול להיות שאני לא יודעת איך לעשות את זה. אבל הייתי מאוד רוצה לדעת איך לעשות את זה. הייתי מאוד רוצה לעשות את זה לעצמי. הייתי מאוד רוצה לאהוב אותך, גוף שלי. לאהוב אותך, לאהוב אותך, לאהוב אותך, הגוף שלי. הייתי רוצה לאהוב אותך. אם תעשו את זה, אתם תשימו לב שאתם תתחילו לאהוב את עצמכם יותר ויותר. איפה ראיתי את זה? ראיתי את זה אצל אחד מהמורים שלי ביוטיוב. הוא לא רק ביוטיוב המורה שלי, גם במקומות אחרים. אני בודקת אותו ואני מסתכלת על ההרצאות שלו. הוא מדבר על זה. הוא אומר שאפילו כשתאמרו לעצמכם שאתם לא יודעים איך לאהוב את עצמכם, אבל אתם אומרים לעצמכם, הייתי רוצה לאהוב את עצמכם, לאהוב אותך. וממילא אני שלווה עם עצמי, ואני אוהבת להיות לבד לפעמים, בגלל שלפעמים אני צריכה להיות לבד. אם תעשו את זה, אתם תשימו לב,
שאתם תראו תוצאות חיוביות. זה המסר שלי היום. אם אהבתם את הסרטון, תלחצו לכפתור לייק. בבקשה לשתף את הסרטון הזה עם החברים שלכם, עם הידידים שלכם, עם המכירים שלכם, וגם עם סבתא. שווה שגם סבתא תאהב את עצמה. להתראות בסרטון הבא, אני אוהבת אתכם, ואם אתם עוד לא עשיתם מנוי אצלי, תלחצו לכפתור מנוי, וגם על הפעמון לידו. תזכרו, המתנה שאני נותנת למי שלחץ על כפתור מנוי הוא מספר המאה. אני נותנת לו או לה מתנה חינם וגם משלוח חינם. בכל העולם, איפה שאתם גרים, אתם תקבלו מתנה. אם אתם לוחצים לכפתור מנוי, ואתם מספר המאה. ואם אתם מנויים, כדאי לחוץ על הפעמון ליד הכפתור מנוי. כדי שתוכלו לראות את הסרטונים שלי מיד. אני אוהבת אתכם, להתראות בסרטון הבא. אני אוהבת אתכם.